שלום לציבור הסטודנטים היקרים והנכבדים מאוד. עם ישראל נמצא בצרה גדולה, לא רק בארץ ישראל, אלא זו רדיפה של היהודים בכל מקום. מי שמתבונן באכזריות שבה התנהגו האכזרים והרשעים האלה, הוא מבין שזו שנאת היהודים. להרבה אנשים זה הזכיר חלקים מן השואה הנוראה. ועל כן, כולנו, בכל מקום, בארץ, באמריקה, בצרפת, באנגליה, בכל מקום בעולם, אנחנו צריכים להיקהל ולהתבונן ולעשות חשבון נפש. הישועה וההצלה שלנו היא ביד השם, ואנחנו מחויבים לעשות חשבון נפש ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא בכל ליבנו, ויזעקו אל השם בצר להם וממצוקותיהם יוציאם. כשאנחנו מתקרבים וקוראים אל השם מעומק הלב שלנו, בהכנעה לפניו, קריאה של אמת, גם עם התקרבות בשמירת שבת וטהרה ושאר המצוות ובפרט לימוד התורה. כמובן זה ברור וגלוי שהפירוד והשנאה מביאים רעה לעם שלנו. נתאחד כולנו, נאהב איש את רעהו באהבה אמיתית, נרבה לעשות חסדים איש עם השני ואישה עם רעותה, ונהיה כולנו כאיש אחד, בלב אחד, בשלמות, באהבה גדולה ועמוקה, ויביא לנו השם ישועה ורחמים מן השמיים יהי רצון. מצילנו, מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. שלא אחד בלבד עמד עלינו, לכלותנו, לכלותנו. הקדוש ברוך הוא מצילנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. וודאי השם מתמלא ברחמים, ועומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים, ומנהג את עולמו ואת עמו בחסד וברחמים. אני מברך אתכם שיהיה לכם כל טוב שבעולם, ותתקרבו אל התורה ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן.